במעמד גדול מאוד. כל יהודי ויהודי יודע שההתחלה מתחילה מהברית שהוא נולד, עושים לו ברית מילה בשמונת ימים, שהוא נהיה בן שמונת ימים, עושים ליהודי ברית מילה, אלא אם חס ושלום יש כל יומות ולזביתך. אבל בגיל שלוש עושים את הפאות. הפאות זה חלק מהסימן שלנו כיהודים, כבנים של הקדוש ברוך הוא. הרי יש פסוק בתורה, בנים אתם לשם אלוקיכם, לא תקיפו שפיעת ראשכם. זאת אומרת, הפאות, גם בתפילין, התפילין הם בין הראש לפאות, יש בזה דברים חשובים מאוד. בן אדם עושה פאות, זה חלק מהסימן היהודי שלו. הוא יהודי שהוא בן של הקדוש ברוך הוא. ולא קשור לאומות העולם, אנחנו קשורים לרב מלכם נכין הקדוש ברוך הוא, אנחנו בנים של הקדוש ברוך הוא, ולכן אנחנו עושים את הפאות האלה. הפאות האלה זה חלק מהסימן שאנחנו יהודים, גם הזקן, גם שיש לבן אדם זקן, זה סימן, חלק מהסימן שאנחנו יהודים. ואני רוצה לספר לכם מעשה קצר וזה אני אגמור. היה צדיק אחד גדול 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 בעיר בני ברק, שפעם אחת בא אליו איזה יהודי אחד ואומר לו שהוא רוצה לטוס לחול, הוא רוצה לטוס לחוץ לארץ. אז הוא שואל אותו, בן כמה הבן שלך? הוא אומר לו, זה היה לפני גיל שלוש, גיל שנתיים. אז אומר לו הצדיק, תעשה לו פאות, תעשה לו פאות. טוב, הוא לא הבין למה הצדיק אומר לו לעשות פאות, אבל הצדיק אמר לו לעשות פאות, עשה פאות. טוב, הגיעו לחוץ לארץ, ופתאום הבן הזה נאבד, הלך לאיבוד ולא מצאו אותו. ורוב השוטרים שם בנמל התעופה הזה היו גויים, אבל פתאום קלט אותו יהודי אחד. כשהוא ראה את הילד עם הפאות, הוא הבין שזה יהודי, וככה הוא הצליח להחזיר אותו לאבא שלו ולמשפחה שלו, והיה תמחה גדולה. אני שמח ואתם עושים את המשל הקדוש הזה פה בכנסת, שאבא זכר צדיק קדוש ומחרים את הפרד משקבוע היה הרב של המקום הזה. אנחנו שמחים שאתם עושים את זה פה ומכבדים אותנו ומזכים אותנו. ואני מברך את איתן שיהיה גדול בישראל, ויהיה צדיק בישראל, ובעזרת השם הוא יגדל ויגדל ויגדל ועוד. יהיה גדול בתורה ויבואו לבקש ממנו ברכות, והוא ראוי לזה בעזרת השם. אמן. וכל המשפחה המורחבת, כל אלה שכאן, הקדוש ברוך הוא יעשה, יהיה שמחות בבתים שלכם. ובעזרת השם כולנו נזכה לגאולה שלמה, ונזכה לחזור בתשובה שלמה, ונזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן.